תן לתוכנית של תומר הבן אדם, שיקו שם, בוא אחריי. סמואל ונדי, אני מדגיש את ונדי, כמו ונדה, אבל רק ונדי. אנחנו בטוח, עלו מרטש, מאמן, מרטש, מרשש, אנחנו שחור, 5 דקונים, שחור, בטוח. שחור לק אפילו הייתי אומר, פשוט מדהים, לוק בן זרה. רואים פה את הדוגמה שלנו שנייה נחזור להודו. מי, באמת עכשיו אבל, אני צועק, קריאתי, שגע, מי עושה מפרצים? באמצע 2012 כל כך נייטיז, תוריד את זה, תנדד, פוגג. תראה את החולצה הזאת, דהוי מדי. בקטלוגים אני רואה אותו במילאנו, בפריז, עושה תמיד את הפרצוף הזה שלה. מה? כל כך מחמיא לך, אתה בן אדם יפה, בלי פרצופים. בוא נחזור לה, באמת, כאן אנחנו רואים את הדוגמה הנאהוב עליי שבאמת קוראים לי לחייך כל פעם שאני קם בבוקר. כאן הולך על אופנת החורף, הפרווה האיטלקית סלש מצרית. כאן אנחנו רואים גם, לפי הנקודה רואים שהוא חזר מהודו לא מזמן, אז מגיע לך לחוצות. כל הלוק שלו פשוט מאמן, זרק טיפס על הג'ינס, אבל מה? ירוק נזלת. בוא נחזור לה באמת על הבן אדם הזה, פשוט נאמר המשפט חכם בשמש ראש גדול, באמת רואים את הגדולה, את החוזקה. מדהים ומרתש בו זמנית. אני מגיע אליו עוד פעם. תראה את הבן אדם הזה, תסתכל עליו. קרב אליי פה שנייה? כל הצורה האלסטית הזאת לא באה טוב עם הפריזוריה, עם השיקו שוק, עם המנטליות, עם הקודש והרוע ובין המבדיל לכל לקודש. הנקודה הזאת, אני אוהב לקרוא לה נקודת הג'יפ. לא בא טוב, לא מסתדרת, לא מנבלבת. רואים, אתה שם לב שלבן אדם יש מלריה, הוא נושא את הנגיף, הוא מקולקל. עכשיו תראה, כל הדוגמנים שלי באמת באו עם לוק, כל אחד עם לוק אחר, אני לא יודע מה הוא רוצה ממני עכשיו. כל אחד בא עם לוק אחר, אתה עם הלוק המודרני, הסובייקטיבי, אתה מודרני, שיקי. תראה את הבן אדם הזה. חייך, אתה נראה מדהים, חייך, חייך שלי. רואה שהבן אדם הזה, הלוק היותר פזור, הסקייטרי, שאני לקרוא לזה, עם הסקייטריות. כאן אנחנו רואים את לוק, באמת, תראה את המידה של הנדל. מה זה, אונייה? סירה, אתה רוצה להפליג לאנשים? יש פה את המידה יותר גדולה בצלם שלנו. איך אפשר להגיד מילה רעה על הצלם שלנו? לבוש את ה... באמת, כולו לבוש בפוקס בייביז, אני מדגיש את הבייביז. כולו לבוש באקס אקסטרה סמול, שלפי הכלי שלי זה לא כזה גדול. שיקה שוק, קטקטו, לטרטו.